מה שאתם הולכים לראות עכשיו, רק בסרטים. $10 on substitute. Susie? Hit the floor, asshole! Stay down! נשר מדבר. וואי, זה הדק? איזה אקדח. מפלצת. אומנות. לסרטים, מה זה טוב? רק שתבינו, תראו את המדהים. CZ, שדו 2. זה המפלצת! נשר המדבר. זאת מחסנית של קולט. זאת מחסנית של CZ, שדו 2. וזאת מחסנית. מחסנית גדולה יותר מהאקדח שלי. וואי וואי וואי. לא יאומן. עוצר פילי. טוב. אולי בואו נראה איך הוא בביצועים. זוכרים? המחסנית? נשר המדבר! תן. מה זה? הולך לראות את המטרה עכשיו. הידיים בסדר גמור. כן, וכל זה עוד לא ראינו איך האקדח הזה בניקיון, איך אני מפרק אותו. אבל זה יהיה אולי בפינה של הנשק, לא היום. מה שהיום, כמובן, אני אזכיר לכם, אל תשאירו אקדחים שלכם בכספת. תסתובבו עם האקדחים כל יום, כי בכל רגע נתון אנחנו צריכים להגן על עצמנו ועל המשפחה. האחריות היא עלינו.